יושב ראש ארגון המורים, רן ארז, שלום אדוני, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אדוני, אתה רוצה לעלות מדרגה במאבק נגד התוכנית של שרת החינוך? אין לנו ברירה. ניסינו בטובות לנסות לשכנע אותה שהניסוי הזה שהיא רוצה לעשות על כל מערכת החינוך הוא ניסוי מאוד מסוכן, יפגע בזהות הלאומית שלנו, ויש לעצור את זה. ביטול מקצועות הבגרות במקצועות ההומניסטיים, תנ"ך, היסטוריה, ספרות ואזרחות, זה יהיה אסון למדינת ישראל. זה מדהים, אתה מעלה אתמול סרטון, אתה מעלים סרטון בארגון המורים, שבו אתה קורא למורים לא לשתף פעולה עם התוכנית הזאת, כלומר למרוד. לא, זה לא מרד, זה דבר שאנחנו רוצים למנוע כדי שמערכת החינוך לא תיפגע. למעשה, כל המקצועות האלה, הם בעצם יוצרים את הערכים שלנו כעם, דרך אגב, אנחנו באים מכל כך הרבה גלויות, עם תרבות שונה, עם השכלה שונה, אפילו עם מאכלים שונים. אנחנו לא העם הצרפתי שאלף שנה יש לו מדינה ואין לו בעיות זהות, אותו הדבר האיטלקים או הטורקים. אבל מה אומרת שרת החינוך? לא עושים את מה שאתה שואב ומנחילים את הערכים האלה במבחנים ובשינון, אלא דווקא באותן עבודות, ברפורמה שהיא מתגאה בה, מה התשובה שלך? פרזולוגיה, מילים יפות, פירוטכניקה, שום דבר. ברגע שאין בחינת בגרות, אין לתלמיד מטרה לשוף אליה, הוא לא ילמד, הוא למעשה הופך להיות בור ועם הארץ. אז מה הכלי שאתה יכול להשתמש בו עכשיו? אנחנו כרגע החלטנו שאנחנו לא משתפים פעולה, אנחנו לא נלך להשתלמויות, לא נלך לשום צד שבעצם מקדם את הניסוי הזה של השרה, ניסוי על כל מדינת ישראל, במקום לעשות את זה על קטע קטן. ואם זה לא יעזור, אנחנו נחריף את המאבק שלנו, כי יש לנו אחריות לא רק של פועלי נמל, אלא גם של מחנכים ומורים. תכריזו על סכסוך עבודה? בוודאי. מתי? היום. היום מכריזים על סכסוך עבודה? כן. שזה אומר מה? תן לנו את המתווה. תראי, אני חייב לומר לך שהסכם העבודה שלנו נגמר ב-28 בפברואר. אנחנו כבר קרוב לחודשיים ללא הסכם עבודה. אין לנו חובה של שקט תעשייתי. אנחנו פנינו למשרד האוצר על מנת לחדש את הסכם העבודה. הם לא מדברים איתנו. ועל רקע זה הכרזנו סכסוך עבודה. אז הכרזת סכסוך עבודה זה לא בגלל הניסוי של השרה. במקרה יש פה איזשהו מצב שזה יצא פחות או יותר באותו זמן. אבל אין קשר ביניהם. אין קשר ביניהם, אבל יכול להיות שאנחנו גם נראה שביתה, אם הוא בלי קשר בזמן הקרוב. יכול להיות, אם המאבק יחריף, כן. כן, למרות שאנחנו שוב צריך להגיד מתקרבים אנחנו... מאוד לקיץ, אז זה יהיה נכון, בעצם המאבק של השנה. אבל יש גם שנת לימודים הבאה, זה לא דבר אחד. איך אומרים, מערכת החינוך לא נותנת תוצאות מיידיות. זה תהליך ארוך וצריך סבלנות. היא מנותקת לחלוטין מהשטח שרת החינוך, כן, יפעת שאשא ביטון? כן, לפני הרבה שנים היא סיפרה לנו שהיא הייתה מורה בכיתה ז'. והחליטה לעשות את התוכנית הזאת האינטרדיסציפלינרי אצלה בכיתה. עברו מאז 15-20 שנה, דברים השתנו. עכשיו היא באה ואומרת, מה שעשיתי בכיתה זין, עושה לכל מערכת אז החינוך. אז מה, יומרנית? היא בכלל לא מכירה את מערכת החינוך? אני חושב שהיא לא כל כך מכירה אותה מלמטה. היא מכירה, למרות שהיא אומרת שהיא מורה גם כן, היא מדברת מגבוה, היא מדברת מלמעלה, היא רוצה להשאיר טביעת אצבע במערכת החינוך. יכול להיות, אבל תראה, אומרת יפעת שאשא ביטון, במילים כאלו או אחרות, שהמורים קצת נוקטים בשיטות ארכאיות, והיא באה ורוצה לפתוח. אגב, היא זוכה לשיתוף פעולה חלקי לפחות מצד התלמידים גם. נכון, היא רוצה להקל עליהם, ואי אפשר לקדם את מערכת החינוך על זה שאתה מקל על מישהו. אדרבה, תן לו מטרה. תקבע לו אבני דרך, איך להגיע למטרה הזאת. ברגע שאתה בא ואת אומר, יעשו עבודות, נניח, תלמיד יעשה עבודה, לא יקנה אותה, ההורים שלו לא יעשו לו את העבודה, כן, יעשה את העבודה. הוא יבין את הנושא הזה בלבד. כן. במקום שתהיה לו השקפה רחבה. במקרה הטוב יהיו כאן תלמידים צרי אופקים, אתה אומר. זה במקרה הטוב. במקרה הרע הם יקנו את העבודה. עובדה שהיא לוקחת את המקצועות האלה שבמקום לחזק אותם, היא הולכת ופוגעת בהם. כי הרי בית ספר מצליח הוא בית ספר שיש לו אחוז זכאות גבוה בבחינות הבגרות. איזה בחינות בגרות נשארות? מתמטיקה, לשון ואנגלית. אם אנחנו נשקיע בתלמידים במתמטיקה ואנגלית, זה טוב, אבל אולי אנחנו מכינים אותם לעמק הסיליקון?
מתמטיקה אני יכול לגמור. אגב, נראה לי שגם בעמק הסיליקון צריך להבין קצת במקצועות אומנים ויוניים, וקצת על היסטוריה. אני חושב שמתמטיקה ואנגלית אפשר ללמוד גם בלונדון. אנחנו חיים במדינת ישראל, זה הבית שלנו, ואנחנו צריכים להעמיק שורשים, להשקיע בערכים ובזהות שלנו. אתה קורא לה להיפגש איתכם? אנחנו נפגשים, אבל כל אחד מדבר במסלול שלו, לא נפגשים. אתם שני קווים מקבילים. שני קווים מקבילים שלמעשה היא החליטה לעשות משהו, שום דבר לא יזיז אותה מהדרך, בדיוק כמו שזה היה גם עם החיסונים. אוקיי, טוב, ראינו את דברים מעניינים מאוד, אנחנו כמובן נמשיך, נעקוב, תודה. אני מקווה מאוד שאנחנו נצליח מהר מאוד לטובת המערכת. שלום.